חג שמח כולם ותודה שאתם מצטרפים אליי, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לשמיני לדצמבר 2012. והיום חברים וחברות הוא יום שמדבר המון על תקשורת. מרקורי נמצא במרובע לצירי הדרקונים היום, וזה יום שהתקשורת שלנו, הדרך בה אנחנו מתקשרים סביבתנו, המילים, המחשבות שלנו, יכולות לשאת אותנו לטווח ארוך, לכאן או לכאן. אנחנו צריכים מאוד לשים לב לאיך אנחנו מתבטאים היום, לאיך אנחנו מתקשרים את הרעיונות ואת הרגשות שלנו, כי זה יכול ללכת לטוב וזה יכול ללכת לרע. וזה בעצם בידיים שלנו. עכשיו, ביום כזה שגם הירח בהקרב וגם יש זווית מרובעת בין השמש לבין חירון, אנחנו חייבים להבין שדרמה ואינטנסיביות ונגיעה בכאב רגשי זה לא משהו שזר לנו ביום כזה. אנחנו בהחלט יכולים גם לגעת בנקודות שכואבות לנו בפנים, גם לדבר עליהם ולתקשר אותם החוצה. הרבה פעמים זה נושאים שנמצאים אצלנו על הלב כבר הרבה זמן, ופה יש באמת אתגר עבורנו, איך אנחנו מתקשרים אותם החוצה. ואם אנחנו עושים את זה בצורה טובה, ודרך אגב, הדרך לעשות את זה עם זווית משולשת בין השמש לאורנוס נמצאת בפתרון סרברלי, בהתערבות של המוח הגבוה שלנו, בלהבין שלחשיבה שמתנהגת כמו הרחב של הסוסים הרגשיים שלנו, יש פה יתרון בצורה חדשנית של חשיבה, בחשיבה שהיא מחוץ לקופסה על בעיות רגשיות מוכרות וישנות. אנחנו באמת יכולים למצוא פתרונות, ואם אנחנו עובדים נכון היום, אז בערב כבר עם הזוויות שהירח זורק לפלוטו, ואחר כך גם לקירון, אנחנו יכולים לחוש, שאלה זוויות חיוביות, אנחנו יכולים לחוש באמת כאילו התגברנו, עלינו שלב, הצלחנו לגרום למישהו להבין אותנו, כאילו הייתה שם איזושהי התפתחות, ומכל האנרגיות העזות האלה יצא מתוק. אז תודה שהצטרפתם אליי, אנחנו נתראה מחר, חג שמח, לא לאכול יותר מדי סופגניות, להתראות.